פוליטיקה, הפודקאסט הפוליטי עם אריק זיו ואבי רבינה, העיתונאים והפרשנים הפוליטיים. על מה שבאמת קורה בכנסת, בממשלה ובמסדרונות הכוח. שלום רב לכם, פוליטיקאסט, הפודקאסט מבית מלוכדים ואתר ליכודניק. כאן באולפן איתכם אבי רבינה ולצידי אריק זיו, שלום לך. שלום רב לך אבי רבינה, שלום לך גיא לוי. שלום רב. גיא לוי נאמר דובר הליכוד. דובר הליכוד, אבל... מזה זמן רב, כן. מי אתה גיא לוי? בוא נתחיל את השיחה ככה, ניכנס אליך קודם. טוב, אני בן 47, born and raised בבאר שבע, נולדתי, גדלתי, העברתי את מרבית חיי בבאר שבע. במקצועות שלי תמיד עסקתי בתחומי השיווק, ייעוץ אסטרטגי, הייתי מנכ"ל של 2 משרדי פרסום, סמנכ"ל בחברת נדל"ן מאוד מאוד גדולה, סמנכ"ל במשרד ייעוץ אסטרטגי, הובלתי איזשהו סטארט-אפ אחד שגייסנו 14 מיליון שקלים. תמיד באתי מהתחומים האלה של השיווק. לפני משהו כמו כמעט עשור התחלתי לכתוב ברשתות. בהתחלה הייתי כותב לעצמי, הייתי מתלהב אם הייתי מגיע ל10 לייקים, ולאט לאט התחילו אנשים לקרוא אותי. הנגיעה הראשונה שלי אמיתית הייתה כאן עם אמיר אוחנה, כשאמיר אוחנה, שהוא היה גם המפקד שלי בצבא, קרא לי לבוא ולהיות הדובר שלו, ממש בתחילת הדרך שלו כאן, שהוא היה חבר כנסת צעיר. עשיתי את זה במשך כמעט שנה, וחזרתי לאזרחות, לחיים הפרטיים. כלומר, כבר אז היה לך נגיעות, מה שנקרא, ראשונות עם הפוליטיקה, לא רק מבחוץ. כן. ואז במעבר חד, הוא לא בדיוק חד, כי עשית הפסקה של כמה שנים לרועם. לא, זה היה באמצע... אבל עוד פעם, מה שמעניין פה, כי אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה גם של העדות של נתניהו, הבסיס של העדות היום הוא הפרויקט שאתה היית מעורב פה. נכון. אז בין לבין, כמו שאתה קורא לזה, היה את התקופה שעשיתי יחד עם הרבה מאוד אנשים אחרים וטובים, עשינו את ההפגנות בירושלים, בתל אביב, בכל הארץ, ועשיתי את פרויקט 315. פרויקט 315 יחד עם דוקטור עדי סאבו ומושי קוברסקי, ועוד 100 מתנדבים, אנשים טובים שעשו את זה בהתנדבות מלאה. ובעצם אנחנו לקחנו את 315 הסעיפים שכתובים בנספח כתב האישום נגד ראש הממשלה, מה שאמור להיות בעצם המתת, ההיענות החריגה שראש הממשלה קיבל, הסיקור האוהד שראש הממשלה קיבל באתר וואלה, ופירקנו אותו לחתיכות, מה שנקרא, אחד אחד. את החומרים האלה העברנו לעורכי הדין. והיום, 3.5 שנים אחרי, את מה שאנחנו גילינו אז, והוצאנו על זה סרטונים, וכתבנו על זה מאמרים, ומי שעקב אחרינו מכיר את הדברים ויודע, היום מתגלה בבית המשפט. עוד ניגע בזה, מה שנקרא, בסיפורי המשפט, כי זה מה שאומר אריק ענייני דיומא, אבל קודם כל באמת באותן תקופות שאתה מדבר גם על פעילות פיזית, ליציאה לשטח, וגם פעילות דיגיטלית מאוד ענפה. כמה משמעות יש לזה קודם כל על המשפט עצמו, או רק על העלאת המורל אצל נתניהו ומשפחתו? תראה, אני חושב שאנחנו, ננסה להיות צנוע בקטע הזה, אבל הרבה אומרים לנו, אנחנו קיבלנו את התגובה הזאת המון פעמים, שאנחנו פתחנו לאנשים את העיניים לגבי הדבר הזה. כי במשך שנים, היה לנו פיד רק ממקום אחד. כל ערב היינו פותחים את המהדורה, שומעים את גיא פלג, את אמנון אברמוביץ', את ברוך קרא, ציטוטים, הדלפות, מתוך חומרי החקירה, תמיד לכיוון אחד, תמיד מוטה, תמיד מהונדס. ובמשך שנים זה היה ככה. ועד שאנחנו הגענו, ועד שהגיע הפרויקט של כנרת בראשי, שבעיניי ראוי לקבל פרס ישראל, לא היה לצופים, לאזרחים, בעצם אפשרות לקבל את הדבר הזה. וכשאנחנו פתאום באנו עם פרויקט 315 ואמרנו לאנשים, תראו, עזבו רגע משפטים. בואו נדבר רגע כבני אדם שרגילים, כל אחד בלוגיקה הכי פשוטה שיש. והצגנו להם, אמרנו להם, הנה, תראו, כתוב בכתב האישום,
ראש הממשלה קיבל כתבה, שינו לו כתבה ככה וככה וככה, הנה הכתבה, אנחנו מראים לכם ומוכיחים לכם שמה שכתוב בכתב האישום פשוט לא נכון. כתוב, ראש הממשלה ביקש להכניס מילים כאלה וכאלה, זה כמובן לא ראש הממשלה, זה אחד הדוברים, במקרה הטוב, לפעמים זה גם אפילו לא דובר, זה משהו שפנימי קורה בוואלה, אבל ביקשו לשנות איזה משהו בכתבה, ביקשו להוריד משהו בכתבה, ואז אנחנו באים ומציגים את הכתבה האמיתית, בני זמן אמת, ורואים ששום דבר לא השתנה. וצריך לומר שבכל אותם שנים אין באמת תקשורת ממוסדת שמהווה איזושהי קונטרה לכל ערוצי התקשורת. כלומר, יש את הרשתות החברתיות שכן... ערוץ 20 היה בתחילתו, אני לא אשכח, הרעיון הראשון שלי בנושא היה אצל יערה זרד בערוץ 20, היא ראתה פוסט שלי שכתבתי על 315, והתקשרה אליי, אמרה לי, בוא, אני רוצה לראיין אותך. וזה באמת היה הרעיון הראשון שלנו בנושא. אבל זה הלך והתפתח, וזה הלך וגדל, ואנשים יותר ויותר התחילו לשתף את זה. האוכלוסייה החרדית, אנחנו היינו בשוק, כמה אנשים מזהים אותנו, כמה אנשים מכירים אותנו בתוך האוכלוסייה החרדית, כי זה פשוט אצלהם רץ בתוך הנייסים ובהודעות ובכל מיני כאלה. אתה נוגע עכשיו בנקודה מעניינת. אתה אומר האוכלוסייה החרדית, בסדר? אנחנו יודעים שהיום בדיקת הרייטינג במדינת ישראל, אז לא סופרים לא אותם, לא את המתנחלים, לא נדבר על הפריפריה וכל זה. איך אתם רואים את זה בתוך התהליכים האלה, את הקטעים האלה? תראה, אני ואתה ותיקים. אתה קצת יותר ותיק ממני, בערך פי 2 או 3, אבל אנחנו ותיקים. עד כדי כך זה כן. אבל אנחנו זוכרים איך נראית כאן התקשורת עד ממש לא מזמן. לא היה לנו לא את ערוץ 14, לא היה לנו את גלי ישראל, לא היה לנו את הרשתות החברתיות. זה מה שאני בא להגיד, זה מה שאני רוצה לראות. איך אתה רואה את כל התהליך הזה, גם גלי ישראל, גם ערוץ 14, החרדים, האפשרויות של החרדים לצרוך תקשורת בכל מיני צורות, שיש לנו פה את אחד המומחים הגדולים בחרדים. כן. איך אתה רואה את כל המרכיב הזה? תראה, כמובן זה תהליך מבורך, אבל הוא גם תהליך בלתי נמנע. אנחנו בסופו של דבר, אנחנו הרוב. כמה זמן התקשורת יכולה לבוא ולהנדס אותנו? אל תעתיק, אנחנו הרוב, אל תעתיק. זאת המציאות. הוא בלי זקן. וכן, ואנחנו... התהליך הזה הוא תהליך טבעי שחייב לקרות, הוא קרה מאוחר מדי, והוא עדיין בעיצומו. התהליך הזה עדיין לא הושלם. מישהו חושב שהיום התקשורת בישראל מאוזנת? זה שיש לנו את ערוץ 14 ואת ערוץ 20, ואת גלי ישראל עדיין לא הופך אותנו לתקשורת מאוזנת, אנחנו רחוקים מזה. מה שכן, היום הציבור שלנו הוא הרבה יותר חכם. הציבור שלנו יודע לקבל ולסנן את התקשורת השנייה בדרך אחרת לחלוטין. אתן לכם דוגמה עכשיו, מה שהם מכנים קאטרגייט, הפייק עלילת דם הזאת נגד היועצים ודוברים בלשכת ראש הממשלה. אם היית בא ואומר את זה לפני כמה שנים, הציבור שלנו היה מיד תולש שערות. היום הציבור שלנו יודע לקרוא את הדברים האלה ולהבין שלא תמיד מה שמספרים לו בהתחלה זה מה שמתגלה בסוף. אנחנו כולנו זוכרים איך לפני חודשיים הסתערו על לשכת ראש הממשלה חוקרים, שזה לא קורה בכמעט אף מדינה אחרת דמוקרטית, תחשבו על זה. הסתערו חוקרים על לשכת ראש הממשלה, לקחו עובדים מהצוות לחקירות, לקחו מסמכים, קלסרים, החרימו. למה? כי היה חשדות מאוד קשים. חשד להקלטה של קצין בסתר באיזשהו אקט, וסחיטה באיומים, וזיוף פרוטוקולים של השביעי לעשירי, קודש הקודשים של מדינת ישראל, הזיוף לפרוטוקולים. מעניין, נעלם הפרשיה. מה זה נעלם? התפייד כמו שזה קרה, אחרי שבאו ופרצו ללשכת ראש הממשלה, הסתערו עליה והחרימו דברים. תגידו לי, באיזה מדינה דבר כזה יכול לקרות? באיזה מדינה ראש ארגון חשאי מאשים את ראש הממשלה בכאלה האשמות חמורות? ויום יומיים אחרי זה הם מתגלות ששום דבר וכולם ממשיכים הלאה להאשמה הבאה? אבל אולי אתם קצת אשמים, אני מתכוון, שאני אומר אשמים, אני מתכוון לעניין הזה של ההסברה והקונטרה. כלומר, הקונטרה כבר קיימת. יש רשתות חברתיות, יש ערוץ 14, כמו שאתה אמרת, אתה היית מהבולטים שלהם עוד לפני שנכנסת לתפקיד דובר הליכוד. הפלטפורמה קיימת, אבל אולי אתם לא משתמשים בה כמו שצריך בשביל, אתה יודע, להכחיש, או שיהיה אלטרנטיבה אמיתית. אני חושב שהיום
בוא ניקח נעשה תיק תקשורת כזה. אני חושב שהיום אנחנו מצליחים להעביר את המסרים האלה הרבה יותר טוב מאשר פעם. את ההכחשות, את הניטרול של הפייקים והכל. אמנם אנחנו עדיין, שוב, כמו שאמרתי, אנחנו עם 2 אמצעי תקשורת בולטים מול 10 אמצעי תקשורת בולטים אחרים, אז המערכה היא עדיין קשה. ועדיין הצלחתם לנצח איתם כמה וכמה מערכות בחירות. נכון. אבל מצד שני, בואו, לערוץ 14 יש עוד לאן לגדול ולהתפתח. וגם לגלי ישראל יש עוד לאן לגדול ולהתפתח. להגיע לרגע שבו ערוץ 14 ינהל גם תחקירים. היום אתם יכולים לראות בישראל, אנחנו מתפרסמים יש לנו כמה תוכניות תחקיר שמתפרסמות בכל מיני פלטפורמות, חלקם במימון של 100,000 לפרק, עובדים על כל פרק חודשים, יש צוותים גדולים, ותמיד התחקירים הם לכיוון אחד. חד משמעית, מספיק שאתה לוקח את המקור, את עובדה ואת זמן אמת. בדיוק. אתה לוקח 3 דברים שמשפיעים מאוד. מאוד. והם 3 תמיד מגיע אליהם טלפון במקרה של עוזר של מישהו שהיה בליכוד. במקרה. זה ככה באורך פלא. תמיד עושים תחקירים אך ורק לצד אחד, כשאתה כאן ממשלה ישראלית פלסטינית הראשונה, אף תחקיר לא נעשה עליהם. כאן רוגלות, כאן שורה של דברים. אז אני אומר, אז התחקירים האלה תמיד נעשים לצד אחד. בוא, נלך איתך. ואנחנו צריכים להשלים את הפער הזה, גם ערוץ 14, גם ערוץ גלי ישראל, יצטרכו להשלים את הפערים האלה, וזה זמן של גדילה. הם עושים כאן מהפכה אמיתית. הם כבר עשו מהפכה. הם עשו כאן מהפכה אמיתית, חייבים להם כולנו המון, חייבים לתמוך בהם, גם i24 שנכנס עכשיו, וזה דרך וזה מסלול, ואנחנו נגיע לשם. אבל מה שמעניין אותי עכשיו, אנחנו תקועים עם יועצת משפטית לממשלה. בזה אני כן מסכים איתך. ואתם כאילו שבועים שלה, זהו, זה מצחיק כבר, אתה יודע, אני מסתכל על כל האווירה הזאת, ואתם לא עושים שום דבר בנידון, מה קורה פה? תראה, אני כאן בצד שלך. אני בסוף דובר המפלגה, אני לא מנוע מלדבר על היועמ"שית כמו שראש הממשלה מנוע לצערנו הרב, שזה גם הזיה מוחלטת בפני עצמה. ובגלל שאני לא מנוע, אני יכול להגיד את דעתי. ודעתי היא שהיועמ"שית הייתה צריכה ללכת הביתה מזמן. ואם אנחנו נשב ונפרוט כרגע את כל הבעיות שיש לנו במדינה, את רוב הבעיות שיש לנו כרגע במדינה ובטח בממשלה, בכל מה שאני אניח עליהם את האצבע, אני יכול להראות לכם את המעורבות שלה, אם זה בחוק הגיוס, ואם זה בוועדת החקירה, ואם זה בהתנהלות מול הפלסטינים, ואם זה במינויים, ואם זה בכל דבר ובכל פעולה שאנחנו עושים. כלומר, זה כבר חורג משומרת הסף לפי מה שאתה. בכל אספקט של חיינו ובכל אספקט של תפקוד הממשלה, אנחנו יכולים למצוא את המקל, שנייה, אני איתך, אני לוקח, משווה ומעלה. בסדר? ואני לכן אומר, בכל מה שתשימו לב כאן, בכל אספקט של הממשלה הזאת, אתם יכולים למצוא את המקל שהיועמ"שית הניחה שמה כדי לפגוע בתפקוד שלה. ההגדרה של תפקיד היועמ"שית היא לסייע לממשלה לקיים את מטרותיה בדרך המשפטית הטובה ביותר. אנחנו רואים שהיועמ"שית פועלת בכל דרך שהיא לסכל את עבודת הממשלה. היום, לפני יום או יומיים התקבלה פסיקה, הודעה בשם חופש המידע, וגילינו ש9 פעמים היועמ"שית לא אפשרה לממשלה ייצוג חיצוני. אני רוצה להסביר לצופים מה זה אומר. זאת אומרת שהממשלה קיבלה עתירה, הייתה עתירה נגד פעולה של הממשלה. כמו שהיום בבוקר התקבלה עתירה נגד עצירת הסיוע ההומניטרי, לא יודע אם אתם יודעים, כבר היום הוגשה עתירה נגד עצירת הסיוע ההומניטרי. אז במקרים שהיה עתירה נגד הממשלה, באה הממשלה הציגה את הדעה שלה. היועמ"שית אמרה, הדעה שלי היא אחרת משלכם. ולכן, אני אייצג אתכם בבית המשפט. באו הממשלה ואמרו, לא, אבל הדעה שלנו, אנחנו נבחרנו. אנחנו רוצים להציג את הדעה שלנו, את חושבת אחרת מאיתנו, מצוין. תתני לנו להביא עורך דין משל עצמנו, חיצוני. ושהוא יציג את הדעה שלנו בבית המשפט. הרי יש לנו דעה, אנחנו רוצים להרוס את הבית הזה של המחבל. אנחנו רוצים לא להכניס אוכל כזה וכזה, אנחנו רוצים לגרש מחבל כזה או אחר. וקיבלנו עתירה. ואנחנו רוצים לבוא לבית המשפט ולהציג את הדעה שלנו.
היא בעצם באה ואומרת להם, לא רק שאני אייצג בבית המשפט דעה אחרת ולא את הדעה שלכם, כנראה את הדעה ההפוכה, אני גם לא מאשרת לכם להביא עורך דין משלכם שייצג את הדעה שלכם. זאת אומרת שכל אנס, כל מחבל, כל עבריין שמגיע לבית המשפט, יש לו עורך דין שמציג את הדעה שלו, את העמדה שלו. היחידים במדינת ישראל ש9 פעמים בשנתיים האחרונות הגיעו לבית המשפט והדעה שלהם לא נשמעה, אלא מי שייצג אותם, זאת היועמ"שית שהציגה את הדעה ההפוכה מהדעה שלהם, זה ראש הממשלה ושרי ממשלת ישראל. זה שערוריה. אז אם זה ככה, אז כשאנחנו רואים את המאבק בין ברדוגו ליריב לוין, שברדוגו דוחף לסילוק גלי בהרב מיארה, ואתה רואה את אני לא חושב שיש מישהו במדינת ישראל שחושב שיריב לוין מעוניין בגלי בהרב מיארה בתפקיד היועמ"שית. אז מה עוצר אותו? אוקיי, אז אני לא נכנס כרגע למה עוצר אותו ומה לא עוצר אותו. אני אומר לכם שיריב לוין רוצה, עושה ופועל כדי לעשות שינויים נרחבים במערכת המשפט שלנו, מערכות אכיפת החוק. אבל לגבי הספציפית, אתה מאמין שזה יקרה? אני מכאן קורא, בסדר? אני מכאן גיא לוי קורא. יש קורא ויש מה אתה יודע. אז אני אומר שמכאן אני קורא לכל מי שנוגע בדבר, ובעיקר לכל חברי הקואליציה שלנו, כולל חברי הקואליציה מהספסלים האחוריים, וחברי הקואליציה שהם רואים בעצמם יותר מתונים וכל מיני כאלה. חבר'ה, זה המבחן שלנו. אם אנחנו הפעם הזאת ניכשל במבחן הזה, כמו שלצערי הרב כשלנו במבחן של הרפורמה המשפטית. אם בפעם הזאת יהיו אנשים שלא ידעו לעמוד בלחץ ולא ידעו לעמוד בחום, אין לכם מה לעשות כאן. למה כשלנו בסיפור של הרפורמה? כי היינו צריכים, יש לי הרבה הסברים לזה, בסדר? יש לזה הרבה מאוד דברים, אם זה בהכנה שלנו, כי אנחנו לא עשינו הכנה מספקת טובה, אם זה כי הציבור, בעיניי, הציבור נטש את הנבחרים שלו בצריח, באש, כי הנבחרים שלו, אנחנו כולנו ראינו איך רדפו אותם לבתים שלהם, רדפו את בני משפחה שלהם, הם עבדו בזה, הם היו כאן בהפגנות מסביב לכנסת, יום, לילה, צהריים, בנתב"ג. אנחנו והציבור שלנו ישב בבית. אז אתה היום בתור דובר הליכוד, איך אתה רואה את הקלקולים בתוך סיעת הליכוד? אתה רואה את המאבקים בתוך הסיעה, שאתה נראה שפה יד ימין ויד שמאל לא עובדות ביחד. אז תראה, אז קודם כל זה תמיד קיים במפלגות דמוקרטיות, יש מחנות, יש פריימריז, יש אנשים שרוצים להתקדם, ויש יריבות פוליטית גם בתוך הסיעה עצמה. וככה זה בסיעה דמוקרטית. אני חושב שצריכים להוריד את הגובה הלהבות, כמובן, כל החיבוס כביסה הזה בעיקר בנושא התקשורת בחוץ זה גרוע מאוד בעיניי, זה פוגע בכל המפלגה, ולא רק באותם אנשים שעושים את הדבר הזה. אבל אני חוזר ואומר, כרגע הכל ייבחן בעמידות של חברי הכנסת והשרים. אם הפעם הזאת חברי הכנסת לא ייכנעו, לא יפחדו, לא ייראו מזה שרודפים אותם, את המשפחה שלהם, אני מבין את הקושי, אני לא מזלזל בזה בכלל. אני בהחלט מבין את הקושי. זה יום, יום, שבוע, שבוע. זה לא שזה באו, עשו לך הפגנה מול הבית, היה לא נעים ונגמר. אתם ראיתם בבית של טלי גוטליב, חסמו לה את היציאה מהבית, לבתים של אחרים, שפכו שם זבל ואלימות אתה היום... אז היום אנחנו צריכים כולנו, גם לתת, אנחנו הציבור, צריך לתת לחברי הכנסת ולשרים שיובילו את המהלכים הקרובים האלה. צריכים לתת להם את הגב, מצד אחד, אנחנו רואים בארצות הברית איך זה קורה, וששם צריכים, בעצם מוציאים את הדיפ סטייט מבפנים. ניקוי מוחלט. מוציאים את הדיפ סטייט מבפנים, ובשביל שהדברים האלה יקרו, זה תהליכי החלמה שחייבים להעביר אותם כאן, אנחנו צריכים את הציבור מאחורינו. את הציבור מאחורי השרים, מאחורי חברי הכנסת, ואם צריך גם ברחוב. עכשיו אני שואל אותך, באמת, אתה בתור דובר הליכוד, אתה צריך גם להסתכל על העתיד של המפלגה קדימה, ואנחנו, אין ספק שביבי הוא הקטר מספר אחד שלנו, והוא המנהיג, ואין מי שיכול להתמודד מולו, וגם מי שרוצה שינסה, אין סיכוי. אבל יש לו קרונות לא טובים. אני אומר את זה בכוונה עכשיו בצורה הזאת, והקרונות האלה לא בגלל שהם אנשים לא טובים, אני מוריד את הדברים האלה,
בקרונות האלה חסר לנו לבחירות הבאות, ופה אנחנו צריכים לעשות מאמץ, את דור הניצחון להכניס פנים לתוך התנועה, ולגרום להם להיות בפנים. איך אנחנו הולכים לעשות דבר כזה? איך אנחנו גורמים לאנשים לבוא להתמודד או לשריין אותם או בכל צורה שהיא? כי אם לא נכניס את דור הניצחון פנימה, אין תקומה לליכוד. אני חושב שדור הניצחון מתחיל להיכנס. אני מתחיל לראות את זה בכל מיני סניפים. אני יכול להראות לך סניפים שפשוט נוצר סניף מקביל. בגלל שבאותו סניף יש כמה חבר'ה מאוד ותיקים שלא כל כך אקטיביים, ואני מאוד עדין בניסוחים שלי, כן? שהסניף נפתח בערך פעם בשנה, ופעם ב4 שנים הם מתקשרים אליך, תביא לי ליכודית וזה, כדי שאני אעבוד בבחירות. אז אתה יכול לראות שממש יש קבוצות של אנשים שיצרו סניף מקביל. ממש יצרו סניף מקביל שפועל מעל הראש של הסניף הזה, ויודע לעבוד, חבר'ה צעירים שבאים ועושים בהתנדבות, וזה מאוד מאוד יפה, אבל בעיניי זה גם צריך לקרות בתוך הסניפים עצמם, צריך להיות החילופים האלה, חילופי הדורות, אנשים שיכול להיות שהיו מאוד מאוד אקטיביים לפני 10 או 12 שנה, היום כבר פחות מעניין אותם, חלקם לא, חלקם עדיין נחושים ופעילים ושימשיכו, אבל בחלק מהמקומות צריך לעשות את החילופים האלה. ואני אגיד משהו כאן שוב, זה שוב תלוי בנו, ובנו אני מדבר כרגע, אני דובר המפלגה אמנם, אבל אני איש השטח, אני איש של המפלגה, אני מכיר... באת מהשטח. באתי מהשטח, אני מכיר אתכם, אני מכיר את זה, לפני שנהייתי בזה, ואני חי את המפלגה הרבה לפני שנהייתי כאן, חלק ממנה, אז אני מרשה לעצמי לדבר כחלק מהפעילים, חלק מהזה. אז שנייה, אני אומר, למה אני אומר זה באשמתנו? כי אני, אחד הדברים שלי היה הכי קשה בפריימריז, אחד הדברים שאני הכי שונא בפריימריז, זה הדילים. הדילים האלה, אני יודע, זה חלק מזה, וזה בנוי כחלק מזה. הדילים האלה הם מה שגורמים לנו לקבל ולהכניס לתוך המפלגה דמויות שהן פחות טובות, שאנחנו מכניסים אותם לשם רק כי אנחנו חייבים להוא, והוא חייב לנו, במקום לבחור את הבן אדם הטוב ביותר שיש. אז איך אנחנו שוברים את זה, ואני לא רוצה להזכיר שמות של אנשים ברשימה כרגע, איך אנחנו שוברים את זה שאנשים משתמשים ביכולת שלהם לשנות את צורת בחירות בדקה ה-90 כדי למנוע שנשים לא תוכלנה להיבחר ושהם יריבו ביניהם וכל הדברים האלה זה היה חלק מהרעה החולה של הבחירות, של הפריימריז האחרון, ופה אני אומר, אז זה דברים שאנחנו צריכים להתכונן אליהם היום, לראות איך אנחנו בונים את המערכת. אז הנה, אנחנו כאן, אתם רואים, מה שאנחנו עושים כרגע כאן, זה חלק מהדברים שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו כאן יושבים כרגע וקוראים לכל הפקודים של הליכוד. אתם רוצים, תגידו לו, בחרנו בו, אין בעיה, תגידו לו, התחייבתי לך, בחרתי בך, בסדר. אתם צריכים לבחור את האנשים הכי טובים לנבחרת. אתם צריכים לבחור את האנשים שאתם יכולים לסמוך עליהם, שיש להם עקרונות, שיש להם ערכים, שלא יתקפלו, שיש להם שכל, שיש להם כישורים, שיש להם יכולות, שיש להם לוגיקה, שיש להם טרמינולוגיה, שאנשים שאתם תהיו גאים, שהם ייצגו אתכם. בואו נרים את הנבחרת הכי טובה שיכולה להיות, זה הכל. תאמין לי. תשאירו את הכל מאחורה. אף אחד לא יודע בסוף מה כתבתם באמת. אף אחד לא יודע בסוף מה רשמתם, איפה סימנתם את האיקסים שלכם. בסוף תשאירו את הכל מאחורה, תביאו את הנבחרת הכי טובה שיש, בשביל כמה סיבות, גם בשביל שאנחנו כליכוד ננצח, גם שאתם תהיו גאים בדבר הזה, וגם חבר'ה, זאת מפלגת שלטון, הילדים שלנו גדלים כאן. הילדים שלנו חיים כאן, אנחנו מגדלים כאן את המשפחות שלנו, אנחנו רוצים את המדינה הכי טובה שיש, בואו נביא את הנבחרת הכי טובה שיש. עכשיו אני אומר לך עוד דבר, שם לך על השולחן עוד דבר. אתה בתור דובר הליכוד, בדרך כלל אני אומר לך את זה מניסיון של הרבה שנים, שאני התחלתי ב-2003 עם ליכודניק, הדוברים לא ספרו אותנו, המערכת לא ספרה אותנו, ואני אומר לך עכשיו, יש לך פה כוחות חזקים, וביניהם אני לוקח את הקרדיט עלינו, ולוקח את הבחור הצעיר הזה, אבי רבינה, איתי ביחד, בסדר? אנחנו קולגות ועובדים ביחד. למה אתם כליכוד לא מפעילים אותנו? למה לא משתפים איתנו פעולה? למה אתם לא עושים פעולות כדי שנוכל לחרוך את המערכת? קודם כל, אתה יכול לשאול את אבי, אנחנו 2 עובדים ביחד, לא היה עדיין פעם שהתקשרת ולא עניתי לטלפון. זה נכון.
ואם לא עניתי לטלפון באותו רגע, אז 10 דקות אחרי זה חזרתי. אוקיי? ודרך אגב, אני משתדל לעבוד ככה כמעט עם כולם. בסדר? חוץ ממסוימים, אני משתדל לעבוד ככה כמעט עם כולם. אני עונה לכולם, אני משתף פעולה עם כולם, אני מסתייע בכולם, ומנסה להשפיע. כמובן, תמיד אפשר להשתפר, אני לא אומר שלא. תמיד אפשר להשתפר. צריך להבין, דוברות הליכוד זה גיא. אין כאן עכשיו דוברות. אנחנו יודעים. אין לא מזכירות ולא צוות ולא דיגיטל ולא... זה הדוברות. בסדר? אז כשאני מטפל גם בתדרוכי ח"כים, שרים, גם מתראיין, גם עובד מול תקשורת ועיתונאות, אבל זה הזה. יש את הלשכה, כמובן, שהלשכה עצמה עושה עוד עבודה ענפה, אבל בליכוד, כליכוד, פעילות של ליכוד. אז אמרת דוברות הליכוד, אתה יודע מה, תנסה להכניס אותנו רגע לקודש הקודשים, איך זה נראה מהצד השני. נניח, כן, לא מאמין שזה קורה, שברק רביד מדווח פייק ניוז או משהו כזה. איך זה עובד בלשכת ראש הממשלה כשהם רוצים כרגע להכחיש את אתה יודע, דברים מאוד חמורים, אנחנו נותנים איזושהי דוגמה שאתה מאשים את ישראל במותו של עודד ליפשיץ, כן, השם יקום דמו. כן. איך זה קורה ברמה הטכנית? תראה, אני לא רוצה להיכנס רגע לתוך נבחי סודות המקצוע שלנו בתוך הלשכה, אבל אני אספר באופן כללי איך הדברים האלה עובדים. ברמת העיקרון, בוא אני אגיד לך איך אני מסביר את זה לדוברים של חברי כנסת חדשים שעכשיו מגיעים. מגיע עכשיו דובר, מתחיל לעבוד עם חבר כנסת או עם שר, אז אני בדרך כלל ההמלצה שלי הראשונה, אני אומר להם, תקשיבו, תקימו קבוצת תקשורת קטנה, קבוצה שבה אתה, כל מה שקורה בתקשורת, שהוא רלוונטי, שהוא קריטי, שהוא חשוב, תזרקו אותו לשם. כי הרבה פעמים קורה שהחבר כנסת או השר נמצא בוועדה, הוא נמצא בשיחה, הוא לא יודע עכשיו את מה שכל ישראל יודעת. כי הרגע יצא פוש שקרה ככה וככה וככה, כל ישראל יודעת את זה תוך 5 דקות, אבל הוא כרגע נמצא באיזושהי ועדה, או שהוא יושב כרגע עם איזושהי משפחה, או שהוא נמצא באיזשהו משהו והוא לא יודע. לכן, כדי שהוא ידע ואתם לא תהיו בטוחים שהוא יודע, אבל הוא בעצם לא יודע. הנה, קח את הסיפור אגב של ניר ברקת ולוינסון, עשו מזה ויכול להיות שבן אדם לא צפה, השאלה איך אתה, מה התשובה שאתה נותן? נכון, אז כאן הייתה פליטת פה, אבל חבל שהייתה, אבל זה בדיוק מה שזה. לא הייתה כאן שום כוונה רעה. ובעצם זורקים את הכל לתוך אותה קבוצת תקשורת. ובאותה קבוצת תקשורת, כשאנחנו רואים שיש איזשהו משהו שהוא פייק, תנסח בעצם איזושהי הכחשה, תוודא שמה שאתה אומר מול גורמי המקצוע, תוודא שמה שאתה אומר זה נכון, ואז יש כל מיני אפשרויות. יש לך אפשרות להוציא את זה דרך עיתונאי, יש לך אפשרות להוציא את זה דרך מי שהוציא את הידיעה עצמו, כדי שהוא יכחיש, ויש לך אפשרות בכלים מסוימים שיש לי. בדוברות, סתם דוגמה, קבוצת הדוברות, ששם יש לי מאות עיתונאים שנמצאים שם, ואני כותב תגובת הליכוד, ואז זה נמצא בכל אמצעי התקשורת באותו רגע. זה הכל תלוי במה הסיטואציה, מה פורסם, איך זה פורסם, ומה המדיה. אני יכול להגיד לכם שאנחנו היום כבר מתדבר איתי על הכחשות, אנחנו מכחישים רק את השקרים הכי גדולים. אוקיי, שקרים רגילים, מה שנקרא פייקים. אין לכם קשב שעומד 24 שעות בכאן. זה גם מעבר לזה, זה פשוט אתה לא יכול, זה כל היום. גם אם אתה רואה את השקר מול העיניים, אם אתה מגיב לו עכשיו, אתה רק מאדיר אותו ורק מתייחס אליו, ואנחנו המון שקרים בכלל לא מתייחסים אליהם, כי אני פשוט כל היום מצטרך לשבת ולהכחיש. אם אני אצטרך להכחיש כל שקר שמפורסם, זאת תהיה העבודה שלי מהבוקר עד הלילה. אגב, זה תפיסת... אני אגיד לך יותר מזה. זה גם סוג של שחיקה, כי הרבה פעמים קורה שאתה מקבל שאילתה מעיתונאי, והוא אומר לך בשאילתה, אני הולך לפרסם שא' ב' ג' ד'. עכשיו אתה יושב עם עצמך, ואומר, רגע, אני הייתי בטלפון, ואני הייתי במשרד כשזה קרה, ואני שמעתי את השיחה, ואני ראיתי את ההנחיות שנתנו, וזה בדיוק הפוך ממה שהרגע העיתונאי הזה הולך לפרסם. אבל יש לו כבר סיפור, גם... אז עכשיו אני לוקח ומוציא הכחשה, ואני מספר בדיוק פרטי פרטים, ואומר לו, תשמע, לא ככה, לא ככה, לא ככה, זה היה כאן, וזה לא ככה ולא ככה ולא ככה, זה היה כאן, נותן הכחשה כמו שצריך עד הפרט האחרון. ואז מגיעה המהדורה בערב, אייטם של 5 דקות, שהוא עדיין חוזר על אותו פייק, שאני אמרתי והסברתי מדוע הוא פייק, מנהלים על זה דיון באולפן, עוד 5 דקות, על כמה נורא הפייק שהם מפרסמים עכשיו, ואז בסוף, מתוך כל מה שאני כתבתי, נותנים לך שורה אחת שאני אומר שזה לא נכון. הצופה בבית, מה שהוא ראה, זה הוא ראה כתבה על משהו מסוים שלא קרה, ואחרי זה הוא ראה דיון
על אותו משהו מסוים שלא קרה, חצי שורה בסוף שהוא בכלל לא שמע אותה, שאני מכחיש שהדבר הזה לא קרה, וכך הוא הולך עם המציאות הזאת הביתה. אגב, וזה תפיסת העולם גם של הליכוד, בעיקר של נתניהו מול התקשורת היום, שבסך הכל פייק, ואולי יש גם אמת בתוכה. כלומר, אני מאמין שזה כבר תפיסת עולם. זה לא עניין של תפיסת עולם, זה עניין של מציאות. זה ככה המציאות שלנו. באמת, זאת היא המציאות שלנו. אתם לא מבינים כמה פעמים ביום אני מקבל שאילתות, ואני רואה דיווחים אחר כך, שהם בדיוק ההפך. עכשיו, זה גם לא עוזר שאנחנו יצאנו והכחשנו את זה והוציאו את ההכחשה. כי 3.5 דקות אחרי זה, זה ימשיך. הייתה לכם דוגמה עם הגברת נתניהו. הגברת נתניהו באמת עושה עבודת קודש עם משפחות החטופים, עושה עבודת קודש עם המשפחות השכולות. ויצא איזשהו פייק שהיא הלכה ואמרה להם איזשהו משהו, אם אתם זוכרים, על בחירי מערכת הביטחון. יצאה אימא מאותן משפחות שכולות, חטופים, ואמרה, חבר'ה, אני הייתי בפגישה, זה לא היה. שלחה הודעה בקבוצה של המשפחות חטופות. מישהו אולי בקבוצה אחרת, שנפגשו גם הם עם הגברת, אולי, היא לא יודעת, כל מי שנפגש עם הגברת, היא אומרת, אני במפגש שהייתי עם הגברת, זה לא היה, יחד עם עוד כמה משפחות, אולי במפגש של משפחות אחרות, שלחה הודעה בקבוצה. מישהו היה במפגש כזה שהגברת נתניהו אמרה את הדברים הללו? לא. ואז באו הורים מהקבוצה השנייה ואמרו, זה לא היה. וכולם הכחישו את זה. וזה לא עזר. ויום אחרי יום המשיכו עם הדבר הזה, למרות שההורים עצמם אומרים את זה, זה לא אנחנו אמרנו אפילו. ההורים אומרים לכם זה לא נכון. וזה פשוט לא משנה. ברגע שיצא הסיפור שלהם, ברגע שהפייק יצא, זהו, זה נגמר, אגב, זו המשוואה ישירה להחלטה של נתניהו לא להתראיין בכלי התקשורת מלבד ערוץ 14? אני לא מדבר על תקופות בחירות. אני חושב שאין לזה סיבה. תראו, אני יכול להשוות, אני לפעמים מתכתב עם העיתונאים תוך כדי שהם עושים את הרעיונות האלה, ואתה יכול לראות איך מתראיין יאיר גולן, איך מראיינים את אביגדור ליברמן. יאיר לפיד, כמובן. את יאיר לפיד, איזה כיף, הוא יושב מולם, שואלים אותו שאלה ממה אתה עשוי? של שורה, שאלה של שורה, בדרך כלל שאלה תוקפת אותנו, ונותנים לו לתת מניפסט של 5 דקות תשובה. ואז עוד שאלה ועוד 5 דקות תשובה. אותנו, כשבאים לשאול שאלה, אצלנו, כשבאים לשאול אותנו שאלה, אז שואלים אותך שאלה בגודל של חצי מגילה, עם 10 הנחות יסוד, שאם עכשיו אתה צריך להתחיל להתמודד עם כל ההנחות יסוד האלה, אתה צריך לעשות פודקאסט שלם, כדי רק להפיץ את כל השקרים שהם מכניסים לך מראש בהנחות היסוד של השאלה. ואז כשאתה מתחיל לענות את התשובה לשאלה במילה השלישית או הרביעית, הם כבר קוטעים אותך. ומתחילים להתווכח איתך על הדבר הזה. אז אני לא רואה בזה טעם, באמת, אני לא רואה טעם שהוא ילך להתראיין בערוצים האלה. היום, כל מה שאתה עושה... אני אתן לך הצעת טיול. תביא אותו, נעשה פודקאסט איתו. בהחלט יכול להיות. דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בבחירות האחרונות בארצות הברית, הכלי השיווקי החזק ביותר היה פודקאסט. חד משמעית. פודקאסטים, אז בהחלט. אגב, אתה יודע לנתח את זה... אני חושב שזה רעיון טוב, ואני חושב שאני אדאג לזה. אתה יודע לנתח, קודם כל זה צולם והוקלט. הוקלט. אתה יודע לנתח מבחינת התקשורת היום, ממה הם מסולדים יותר, מנתניהו האיש או מהימין? הרי בסוף זו תופעה שמתפרסת על גבי שנים, והיא הולכת ומתעצמת. אתה יודע, לפני 3 שנים היה בברצלונה את מסי ואת רונלדו בריאל. אז כשאתה שואל את אוהדי ריאל, את מי אתם יותר שונאים, את מסי או את ברסה? ואתה שואל את אוהדי ברסה, את מי אתם שונאים יותר, את רונלדו או את ריאל? אז אני בתור אוהד ריאל מדריד יכול להגיד שאנחנו אז באותה תקופה מאוד לא אהבנו את מסי. כי מסי החזיק את ברצלונה. הוא בעצם נתן לברצלונה את הכוח שלה. ראש הממשלה נתניהו, הם שונאים אותו, שנאת מוות, בגלל שהוא מחזיק את הימין, כי אין להם אף מתחרה. הוא הרונלדו שלנו. להם אין את המסי שלהם. אין להם מישהו שמתקרב לרמה שלו, ליכולות שלו, לוורבליות שלו, ללוגיקה שלו, לעמידות שלו, ליכולת האסטרטגית שלו, ליכולת השכלית שלו, לכישורים שלו, לכל דבר. אין להם שום שחקן על המגרש כרגע, שבכלל לא איתו באותה קטגוריה. ובגלל זה הם כל כך שונאים אותו. הוא המחסום מבחינתם להקמת המדינה הפלסטינית, הוא המחסום לפתרון 2 המדינות, הוא המחסום לסוציאליזם, הוא המחסום להמשיך לשמור את העוגה, דרך אגב.
חוץ מהערכים המאוד מאוד יפים שהרגע אמרנו אותם, יש כאן גם הרבה מאוד אינטרסים. הוא המחסום ביניהם להמשיך ולשמור את העוגה. אנחנו רואים את העוגה, אנחנו מכירים את העוגה, אנחנו יודעים איך היא מתחלקת, והוא זה שמצליח עכשיו להיכנס ולהתחיל לרסק להם אותה. אני חושב שזה לאט מדי, אני חושב שזה מאוחר מדי, יש עוד המון עבודה כדי לרסק את העוגה הזאת ולחלק אותה אחרת ושוויוני יותר במדינה שלנו, ולהפוך את המדינה הזאת באמת לדמוקרטית ולא מדינה שנשלטת על ידי כמה מרכזי כוח שנמצאים בה, שלא נבחרים, לא עומדים לביקורת, לא ניתן להחליף אותם. אז יש לנו כאן עדיין עבודה, אבל הסיבה שהם שונאים אותו, זה שהוא פשוט השחקן הכי טוב שיש לנו, ואיתו הם לא יכולים להתמודד. הוא לא הולך לאף מקום. תודה רבה. גיא לוי, דובר הליכוד, תודה רבה. היה קצר ומתומצת, ונאמר שזה פרק א'. בשמחה, אני כאן. תודה. תודה לכם. פוליטיקה, הפודקאסט הפוליטי עם אריק זיו ואבי רבינה, העיתונאים והפרשנים הפוליטיים. על מה שבאמת קורה בכנסת, בממשלה ובמסדרונות הכוח.